היי אליס. היי. תשמעי, לאחרונה אנחנו רבים הרבה על זה שאני עובד בבית ובערב. מיותר להגיד. ואני רוצה שנחשוב על איזשהו פתרון בנושא, כי לא בא לי כל הזמן ככה כזה מסתכל. את רואה אותי, לא רואה, כועסת עליי, כאילו אני גונב זמן. אתה באמת גונב את הזמן של הבית במשפחה. מה שחשבתי, אם זה נראה לך, שמ-8 עד 9 אני אקדיש זמן לשיחות, אולי לא תמיד צריך שעה, אבל לחזור ללקוחות, לקבוע דברים, לדבר. ואם אני צריך לשעה כן, ואם לא אז לא, אבל זה בערך הזמן שאנחנו סוגרים שהוא בסדר, אם זה נראה לך. תראה, יש פה בעיה, נכון שהבית מתפנה מילדים שעה 8, אבל בין 8 ל-9, אז זה בעצם הזמן היחיד שהוא הזמן שלנו, כי ב-9 שנינו כבר די גמורים מהעייפות. אז מה את מציעה? אז אני מציעה מ-8 עד 8:30 זה הזמן שלנו, 8:30 עד 9, 9:15, אין לי בעיה שתתעסק עם לקוחות. אז אני יודע שמ-8:30 עד 9:15 אתה לא פנוי ויש לך עוד 3/4 עבודה, בסדר. אבל לפחות 8 עד 8:30 יש לנו איזושהי זמן לאינטראקציה. אז בוא נסגור, מ-8:30 עד 9:15 אני פנוי לעבודה, ומבחינתך זה בסדר. מקובל לך? סגור. אוקיי.